הצלחתי לזהות ש... איזה מחסום שעשיתי אותו פיזי ומנטלי אולי גם, אני לא יודעת, פיזי בטוח הרגשתי אותו, שכל פעם שניסיתי להרפות היה מין לחץ כזה פה באזור הזה שלא נתן לי להתעמק יותר. אז את חשה את זה עכשיו? אוקיי, אז בואי תמקדי תשומת הלב. רק לא על זה. לא, אני נסה לא על זה לשים את הרגע. כן, לא על זה. וכולם מוזמנים לחקור את המצב הזה. תראי מה את חשה. את עצמך, שזה חוויה שקטה. את לא חושבת על זה, את חשה את זה. נוכחת לזה, מודעת לזה. תגידי לי כשאת מזהה, חשה את עצמך. יש לך מחשבה? נראה לי שלא, נראה לי זה קצת. ועכשיו? תסתכלי, כמו שהעין מסתכלת על אובייקט, את מסתכלת בפנים. רואה. אוקיי. עכשיו, עם אותה נוכחות של עצמך, פשוט תשימי לב למקום שקודם הרגשת חסימה. את תשארי עם אותה נוכחות. התשומת לב זזה לרגע, הנוכחות לא משתנה. את שמה לב לזה? התשומת לב נעה בתוך הנוכחות עצמה, נכון? ככה אפשר להביא בעצם את הנוכחות, את המקום שחדור בכל, לתוך מה שאנחנו מדמיינים כחסימה. מזהה. כשאני כל פעם זזה משם, קשה לי מאוד למקד את עצמי במקום הזה. איזה מקום? מקום מסוים בלי לזוז. אוקיי. אוקיי. בואו רגע נעשה סדר. זה אשליה מנקודת המבט של המחשבה היא אומרת קשה לי למקד את עצמי על המקום שלא זז. בואו נעשה סדר. אתם זה זה שלא זז, וזה שמנסה למקד זה תנועה בתוך הלא זז. אוקיי? תודה. כן, זה המחשבה. אז בואו זה כמו, תהפכו את הראייה לגמרי, רק כאנלוגיה, שאתם לא זזים. ואז כל תזוזה קורית בתוך עצמכם. אז ברור שלמחשבה, כשהיא זזה, היא לא יכולה למקד את עצמה על עצמכם. זה כמו לבקשו לאובייקט של האצבע הזאת, תתמקד על החלל. היא לא יכולה. היא חייבת עוד אובייקט בשביל להצביע עליו. היא חייבת עוד איזה אובייקט המחשבה. אז ברגע שהמחשבה מופיעה, קשה לי להתמקד על מה שלא זז, פשוט באותו רגע תראו את האשליה של התנועה. כשאתם רואים את הרעיון הזה, זה רק עוד מחשבה. ברגע שאתם מבינים שאתם רואים את המחשבה הזאת, היא הרי לא יכולה להישאר, מה קורה לה? היא נעלמת, נכון?
מה שלא זז, נמצא, נשאר. בסדר?